מכובדיי, הצילום שראיתם במסכים צולם באחד מהאירועים השנתיים שארגנו המרכז העולמי של בני ברית וקרן קיימת לישראל כאן ברחבת גבילי האש שביער הקדושים של בני ברית. במשך 17 השנים האחרונות ברציפות התקיימו הטקסים בסימן גבורתם של היהודים שהצילו יהודים בשואה. האירוע היחיד, לפי מיטב ידיעתנו, שהעלה על נס באופן קבוע את ההקרבה של יהודים שסיכנו את חייהם בכל רחבי אירופה תחת משטר נאצי רצחני כדי להציל את בני עמם הנרדפים. בשנה רגילה הרחבה הזאת מלאה בשעת הצפירה ביותר מ-1,000 איש, מצילים, ניצולים, תלמידים, חיילי מג"ב, חניכי מכינות קדם צבאיות וסגל דיפלומטי, כדי לחלוק כבוד למצילים ולניצולים היהודיים ולהעלות את זכר הנספים. לצערנו, עקב צוק העיתים, השנה אנחנו נאלצים לשנות ממנהגנו ולקיים את הכנס הווירטואלי הזה. אני תקווה שגם הוא יהיה משמעותי ומרגש, כמו הטקסים השנתיים שהתקיימו כאן, ושאת ההד שלהם אפשר בדמיוני עוד לשמוע. האירוע היום יתמקד בהענקה וירטואלית של אות המציל היהודי, מפעל משותף של המרכז העולמי של בני ברית והוועד להוקרת גבורתם של המצילים היהודיים בשואה. 19 מצילים שפעלו בזירות מגוונות ברחבי אירופה וצפון אפריקה תוך סכנת חיים. הם התווספו לכ-300 מצילים שקיבלו את האות מאז ייסודו בשנת 2011. תרשו לי כמה מילים באנגלית עבור דוברים וצופים שאינם דוברי עברית. Ladies and gentlemen, it is a privilege for me to host this virtual event on Yom HaShoah VeHagvura, Holocaust Martyrs and Heroes Remembrance Day, to honor the brave actions of Jews who rescued fellow Jews during the Holocaust in Germany and Axis territories. Due to the coronavirus, we are unable to conduct our regular ceremony here at the Scroll of Fire Monument in the B'nai B'rith Martyrs Forest, together with our partners, the Jewish National Fund, as we have for the past 17 consecutive years. We are keeping that tradition alive through this event that will focus on the virtual presentation of the Jewish Rescuer Citation, a joint program of the B'nai B'rith World Center and the Committee to Recognize the Heroism of Jewish Rescuers during the Holocaust, in memory of 19 rescuers who operated in various theaters in Europe and North Africa. They will join some 300 Jewish rescuers who have been recognized through this program since its founding in 2011. We will now hear some opening remarks. אבקש מראש מכל הדוברים לעמוד באופן קפדני בלוח הזמנים שנקבע ומתנצל מראש על כל תקלה טכנית שתקרה. נשמע עכשיו דברי פתיחה קצרים. ראשון הדוברים הוא דוקטור חיים כץ, יושב ראש המרכז העולמי של בני ברית. גם במצב הזה שאנחנו עומדים מול האויב הסמוי הזה, אז אנחנו יודעים שיש סולידריות. מי שישב בסדר פסח ושמע את הרעיון של עם אחד, שולחן אחד, ואנשים שיצאו למרפסות ושרו ביחד, והמחיאות כפיים שאנחנו שומעים, שהנכדים שלי כל כך מתרגשים מהם, אלה ההמשך של הסממנים של אותם אנשים גיבורים שהצילו יהודים בזמן השואה. זה לא אותו דבר, המצב שלנו הרבה יותר טוב ממה שהוא היה אז, אבל עדיין זה אותו המשך, אנחנו עם אחד, אנחנו שולחן אחד, מתכנסים פה על ההר הזה, הפעם בצורה אינדיבידואלית. בכל מקרה, אנחנו רציתי רק לציין, אנחנו בני ברית התחלנו את הפרויקט הזה עם קרן קיימת לפני 17-18 שנה, והכרנו בהרבה מאוד מצילים יהודים, וכל פעם אני מנסה להביא ילד אחר שלי לדברים האלה, ואנשים נדהמים לראות שיהודים כן הצילו יהודים. אחת מהמיתולוגיות, אני חושב, שהשתרשו במדינה, בתחילת, אחרי קום המדינה, ושאנחנו הלכנו כצאן לטבח, ויש בזה אולי חלק אמת, אבל היה גם הרבה מאוד אנשים שסיכנו את נפשם, יכלו לברוח, יכלו להתייצב מהתופת, ונשארו כדי לעזור ליהודים אחרים. כפי שאני תמיד אומר לצעירים, ואלן בטח כבר רוצה שאני לא אדבר יותר, אבל כפי שאני אומר לצעירים,
הרבים שמתכנסים פה כל שנה, המצילים האלה היו בגיל שלכם. הם היו בגיל של תיכון ומטה לפעמים. ואנחנו צריכים ללמוד מהם. נקווה שמעולם לא נעמוד בפני הניסיונות האלה שוב, אבל אנחנו צריכים לברך את אלה שכן עמדו בגבורה, וצריכים גם להכיר בגבורה של העם שלנו בעת מצוקה איומה שלא הייתה כדוגמה. בכל אופן, אני מברך אתכם, ואלן, אני מעביר לך חזרה את השידור, אם אפשר להגיד את זה ככה. יש עכשיו להזמין את דוקטור מרדכי פלדיאל, לשעבר מנהל מחלקת חסידי אומות העולם ביד ושם, וחוקר ההצלה היהודית, לומר דברי פתיחה. רבותיי ובני משפחת המצילים היקרים, קשה לי למצוא המילים הנכונות להביע את הוקרתי במעמד זה לפני משפחת המצילים הנפלאים, מקבלי האות של מציל יהודי. על הרבה מהם כתבתי לאחרונה בספרי על מצילים יהודים. אין ספק שבמעשיהם הנעלים הם רשמו דף נפלא בתולדות עם ישראל, במיוחד בתקופות של רדיפות היהודים, וזאת משתי סיבות. ראשית, הם שמו לעל האשמה הכבדה שנפוצה לאחר השואה, שכל היהודים הלכו כביכול כצון לטבח. האם אפשר להגיד זאת על מוסה ועודת אבדי, על פרדי הירש, על גיזי פליישמן ועל אברהם ובתיה ברמן, שאנו מכבדים היום? הלא במעשה הגבורה שלהם הצילו ביחד לא רק מאות, אלא אלפים מתופת השואה. ומה נגיד על מאות האחרים שכבר זכו לאות המציל היהודי, שגם הם הצילו יהודים רבים? כל אלה בוודאי לא הלכו כצון לטבח, אלה הם הרעיבו עוז ובחרו להציל כמה שיכלו נפשות יהודיות. שנית, על אף הסכנות הרבות שרחפו מעל ראשם של מצילים אלה, גם מעצם היותם יהודים וגם בגין מעשי ההצלה שלהם, הם בכל זאת החליטו שבתור יהודים ובני אדם בעלי עקרונות אילאיים של עזרה לזולת, מחובתם לבוא לעזרת הזולת מבני עמם, למרות הסכנות הרבות שבדבר. וכתוצאה, הצילו את כבוד העם היהודי בתקופה הנוראה של השואה. אני רוצה במעמד זה להודות לאלן שניידר, מנהל בני ברית בישראל, שלקח על עצמו ליזום הפרויקט של הוקרת מצילים יהודים. הוא ממשיך בעבודת קודש זו בחריצות ובמרץ, למרות דברי הביקורת הרבים שנשמעו מאנשים מכובדים לאחרונה, שטענו וטוענים שחובתם של יהודים הייתה לעזור האחד לשני, ולכן אין על מה להרבות שבחים על אלה שאכן פעלו כך, כי בסך הכל עשו מה שהיה נדרש מהם. טענה זו היא ממש עלבון למצילים יהודים, כגון לאנשי הרזיסטנס היהודי הרבים בצרפת, אנשים מן השורה שפעלו מתוך דחף נפשי ולב חם בצורות יוצאות דופן והפכו עולמות להציל אלפי יהודים בזמן כיבוש צרפת. כפי שממשיכה לתעד זאת דוקטור צילה הרשקו, וחלק מהם עלו על המוקד ושילמו בחייהם, כגון מריאן קון, שהגניבה ילדים רבים את גבול צרפת שוויץ ונתפסה. וזה גם אלבון למאות חברי הנוער הציוני בהונגריה, שגם הם הצילו אלפים בדרכים שונות, כפי שכתב על כך חברנו דוד גור, אחד מאותם הגיבורים. הוא ממשיך לכתוב ולתעד את מסע ההצלה שלהם חברנו יובל אלפן,
בנו של משה אלפן המנוח, אחד מחברי הנוער החלוצי. חובתם של מצילים אלמונים אלה היה אולי להציל קודם את עצמם, אבל הם החליטו להקדיש את חייהם למען בני עמם הנרדפים, וזה אשר מייחד את פועלם ונותן תוקף להוקרתם כלפי עם ועדה. בתור אדם שהקדיש 24 שנה כמנהל מחלקת חסידי אומות עולם ביד ושם, והיה לי הכבוד להוקיר אלפי לא יהודים בתואר חסידי אומות עולם, אני רוצה לומר בכל הרצינות שעלינו להקות על חטא שבמשך שנים רבות לא דיברנו ולא הוקרנו את מעשי ההצלה של בני עמנו, כדי שישמשו מודל חינוכי לדורות הבאים. אבל זה לא מאוחר, והודות למרכז העולמי של בני ברית בראשות אלן שניידר והוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודים בראשות חיים רוט, אנו מקיימים את המצווה של הוקרת הטוב, והפעם מתוך בני עמנו. ועבודת קודש זו נמשכת על ידי קומץ אנשים שיכפת להם, אף ללא שיתוף מלא של גופים רשמיים המופקדים על זיכרון השואה. לכם, אתם המצילים ובני משפחת המצילים, ואתם הממשיכים לתעד את מעשי גבורתם, תעמדו כולכם על הברכה לתפארת העם היהודי. תודה רבה. חבר כנסת עוזי דיין. אוקיי, אני רוצה לברך ישר פה מכנסת ישראל. אני כרגע הצעתי מוועדת חוץ וביטחון, שעוסקת כמובן בענייני הקורונה, וגם היום יום מיוחד, יום השואה בישראל. ואני אגיד לכם, יש לנו שני צווים שאנחנו לדעתי צריכים לקיים. הראשון הוא לא לשכוח. ואני אומר לכם את זה, ניקח מהשיר למשל נדר של שלונסקי, על דעת עיניי שלא ראו את השכול, אני לא הייתי שם, אני נולדתי בארץ, ההורים שלי נולדו בארץ, אבל הצו הזה, שבסופו של דבר אומר, קונם אם לשריק יעבור ללזם, קונם אם לבוקר, אחזור לסורי ומאום לא אלמד גם הפעם, הוא דבר שמלווה אותנו, אנחנו מבינים אותו לעומקו, אנחנו לא חושבים שמדינת ישראל היא קמה בגלל השואה, הציונות קדמה לשואה, אבל היא ללא ספק המענה האולטימטיבי לתופעות כמו השואה שעכשיו חוזרות, וכמו אנטישמיות, ושואה שעכשיו בעצם האנטישמיות חוזרת במקומות שונים בעולם, היא אף פעם לא הושמדה לגמרי אנטישמיות, ובמצבים כאלה היא חוזרת. עכשיו, הציון של יהודים שהצילו יהודים, הוא ממש לא מובן מאליו. הרבה אנשים שמעתי אומרים לי, זה ברור, יהודים, הם צריכים להציל יהודים, לא מבינים שלא עמדה מאחורי מדינה, לא היה להם צבא, לא היה להם כוח, ושאדם לאדם זאב במצבים קשים, אז זה קורה בהרבה מקומות, ומי שסיכן את עצמו, והסיכון לעזור ליהודים, יהודי שעוזר יהודים בימי השואה, הוא סיכון לעצם הזיכרון ההיסטורי, כי אז אנשים אומרים, רגע, היו חסידי אומות עולם, אבל היהודים לא כל כך חזרו, לא? אז הדבר הזה, להבליט את מעשיהם ולהוקיר אותם, חייבים לברך אותם בעצם בשם כנסת ישראל, ורוצה להוסיף עוד דבר.
המהלך הזה לא תם, אנחנו צריכים לזכור את השואה ולזכור ולא לשכוח, לא לשכוח אף פעם. עכשיו, הדור שלי, הוא לא עוסק, היום הדורות החדשים עוסקים די הרבה בשאלה מה זה עושה לי, מה אני חוויתי, איך הרגשתי. וכיוון שהם לא היו במקומות האלה, אז הדבר הולך ונפסד. אני רוצה להגיד נמוג, כי אנחנו עושים ביקורים וכולי, ויש לזה חשיבות גדולה. הדור שלי אומר פחות או יותר לאותם צעירים, שימו לב, תעסקו גם במה זה עושה לי, אבל אל תשכחו את מה אני עושה עם זה. ואני רוצה לומר לכם מה זה עושה למדינת ישראל. אנחנו היום במדינת ישראל כמעט 9 מיליון אזרחים, בשנת 2048 אנחנו נהיה קרוב ל-20 מיליון אזרחים, ומתוכם יהיו כמעלה מ-15 מיליון יהודים. איך אנחנו יודעים? כי בישראל אתה יהודי אפילו כברירת מחדל, אתה לא נהיה משהו אחר. ולכן אנחנו לא מספיק היום שנהיה מדינה יהודית דמוקרטית, אלא אנחנו צריכים להיות מדינת העם היהודי, כי בשנים האלה, שנת המאה ואלה, אנחנו נהיה הקהילה היהודית הגדולה ביותר בעולם, ואנחנו צריכים כבר היום לצאת מהקורונה ולהמשיך להתכונן לזה. אני רוצה לומר לכם שהיום הגיע לישראל עולה יהודיה בת 82. זה לא משנה את הדמוגרפיה ואת המאזן, אבל זה מראה את מה שאמרתי בהתחלה שאסור לשכוח, רק היהודים בסופו של דבר יעזרו ליהודים ועליהם אנחנו צריכים לסמוך, ולכן אני אסיים באמת בברכה והערכה רבה לכל מי שנותנים לו היום את ההוקרה הזאת. אנחנו נמשיך ונצטרך את היהדות העולמית מעתה וגם לעתיד הדורות הבאים. תודה רבה. נכנסת לפני מספר חודשים, כמה ימים אחרי פטירתו של אחד מאותם גיבורים שאנחנו לכבודם מתכנסים כאן, מדובר במקס ליאונס, אדם שחירף את נפשו במהלך מלחמת העולם השנייה, כדי להציל יהודים. כששאלו אותו הרבה שנים לאחר מכן מדוע הוא עשה זאת, הוא אמר משפט שאני לוקח אותו איתי להרבה נסיבות חיים אחרות. מה שהוא אמר זה, לעולם לא צריך לחפש סיבה טובה לעשות את הדבר הנכון. לעולם לא צריך לחפש סיבה טובה לעשות את הדבר הנכון. הנה הדבר הנכון שמקס ליאונס עשה בתקופת המלחמה. הוא הציל כ-200 יהודים, רובם היו ילדים, אחד מהם היה חיים רוט, ממוות אכזרי בידי הנאצים. היה לו שם חיבה, הוא היה במחתרת ההולנדית, קראו לו ניקו, ובתקופת המלחמה הוא היה בחור צעיר יהודי, תושב הולנד, בן 21, היו לו הניירות המתאימים, כי הוא היה במחתרת, היה לו גם סיפור כיסוי טוב, והוא יכול היה להעביר את המלחמה בביטחון יחסי, אבל הוא החליט לעשות מעשה, והוא חבר עם שותף נוצרי, חסיד אומות עולם, שהוכר על פי הכללים במדינת ישראל כחסיד אומות עולם, ארנולד דאוויס, והם ביחד חירפו את נפשם, הצילו מאות יהודים בכך שהם חיפשו להם מקומות מסתור, הם ליוו אותם במהלך שנים של הרבה מאוד אימה ופחד וסיכון עצמי עצום עד לסיום המלחמה. הסיפור של חיים רוט הוא סיפור כזה, ניקו, הגיבור היהודי, וארנולד שותפו הלא יהודי, שימו לב לשיתוף הפעולה המרגש הזה, הם לקחו אותו ולמצילים שלו בכפר נידח, בהולנד, בלילה ארוך, בדרכים ארוכות, הרכיבו אותו לאופניים, בהתרגשות הגדולה שקדם מהמשפחה שלו, שהוא לא ראה אותה אחרי הרבה זמן לאחר מכן, ומצאו לו את המשפחה שהסכימה להחביא אותו עד לתום המלחמה, גם ביקרו אותו מדי פעם, וממש סיכנו את חייהם כדי לעזור לו לעבור את התקופה הזאת, וגם להרבה ילדים אחרים. וככה ניצלו מאות אנשים בזכות הגבורה הזאת, כשניקו הלך לעולמו בנובמבר של השנה שעברה, מצאנו לנכון לציין את מעשה גבורתו, הזמנו את חיים רוט לכנסת, לפגישה עם יושב ראש הכנסת,
ובמליאה ציינו כמו שצריך, אני חושב שכמו שמגיע, ואני חושב שבהזדמנות הזו צריך לציין לא רק אותו, אלא כמו שאמרו כאן קודמיי, כל מי שעמדו בגבורה רבה כדי להציל אחים, אחים יהודים, שהם חלק מאיזשהו קוד גנטי ארוך שמלווה אותנו אלפי שנים, והמכנה המשותף הוא יתנו עם אחד עם גורל אחד, ואני חושב שהדוגמה של הגבורה של האנשים הללו ראויה לציון, ראוי לציון פועלם של חיים רוט ואחרים כאן שדואגים לציין את שמותם, שמותיהם של המצילים היהודים הגיבורים, וככל שנמשיך לספר בסיפור שלהם, אני חושב שאנחנו נחזק את הקשר שלנו למסורת, לגבורה שלהם, ולחובה של כולנו לשמר את זכרם. אולי כמה מילים אישיות בהקשר הזה, אנחנו בערב יום הזיכרון אתמול, והיום ביום השואה והגבורה, מציינים את היום המכונן הזה, שהוא יום היסטורי וחשוב בהוויה הלאומית והיהודית שלנו כעם. זה חלק מהחובה שלנו, לזכור, להזכיר ולעולם לא לשכוח, ובהקשר הזה שוב כבוד למארגנים שדואגים להאיר זרקור על חלק משמעותי בגבורה של לא הרבה שזכו להיות כל כך גיבורים, אבל הצילו רבים מאוד, ואנחנו היום רואים את דורות ההמשך הענפים של אותם ניצולים. החובה של כולנו היא לחבק את הניצולים, לכבד אותם, ניצולי הדור הראשון, אלה שהולכים ונעלמים, אנחנו צריכים לתת להם את הכבוד הראוי כאומה, צריכים להעניק להם את כל מה שמגיע להם, במיוחד בימים קשים אלה, שאנשים ספונים בבתיהם, והחובה המוסרית שכולנו, בטח שלנו כאן בבית המחוקקים הישראלי, אנחנו חייבים להמשיך להילחם מלחמת חורמה בגזענות על כל צורותיה, זו חלק מהמורשת שאנחנו קיבלנו מאותם גיבורים שנלחמו בגזענות וחרפו את נפשם. היום אנחנו לא מחרפים את נפשנו כשאנחנו נלחמים בניצנים של גזענות, אבל אנחנו חייבים לעשות את זה. אנחנו חייבים לעסוק בחינוך, בסובלנות, בקבלת האחר, בשוויון מלא לכל אדם באשר הוא, לאהוב כל אדם באשר הוא. אנחנו חייבים להמשיך לחנך, להמשיך לזכור, וזה חלק מהחובה שלנו, החובה, לא הזכות, החובה, כמו שנאמר היום בכנסת יותר מפעם אחת על ידי הדוברים, בישיבה מיוחדת שדנה ביום הזיכרון הזה לשואה ולגבורה, זו הזכות שלנו, אבל גם החובה להמשיך להיות עם חופשי בארצנו לנצח, וזה מחזיר אותי שוב לכבוד הגדול, לאותם גיבורים שאנחנו מציינים כאן היום. תודה רבה לכם על הזכות לציין את גבורתם, תודה רבה למארגנים. מזה 18 שנה את הטקס הייחודי המרכזי של קרן קיימת להנצחת יהודים שהצילו אחיהם בשואה, תוך סיכון עצמי רב, בטקס מרשים ורב משתתפים באנדרטת גבילי האש שנמצא בו שם אלן ברגעים אלה, ביער הקדושים, אחד ההנצחות הראשונות לזכר 6 מיליוני קדושי השואה, שנטועים בו 6 מיליון עצים ויש בו הרבה פינות הנצחה. אנו מביאים בכל שנה סיפור הצלה ממדינה אחרת, ומארחים את הניצולים, המצילים, בני המשפחות, אשר מביאים עדות בפינות עדות ביער, דבר ייחודי, לא מה בכך, חוויה בלתי נשכחת, בפני חיילים ותלמידים. השנה נבצר מאיתנו לצרינו לקיים את הטקס, ובשל מגפת הקורונה, יחד עם זאת, אנחנו מברכים את בני ברית על היוזמה הברוכה, ומכירים, מברכים גם, את העובדה שלאחר מאמץ רב של אלן שניידר, אימץ יד ושם את הנושא, בשעה טובה, כנושא מרכזי ביום השואה להנצחת היהודים שהצילו אחים. בכל שנה אנחנו מגלים שמספר נותני העדות אצלנו, ממקור ראשון, הולך ופוחת, ומכאן אנו מצווים להמשיך ולשאת את לפיד הזיכרון עוד שנים ארוכות. וקהל דואגת גם במהלך כל השנה לשמור, על אתרי הזיכרון ביערות, ולאחרונה שיקמה את אנדרטת קדושי זגלמביה שנפגעה בשריפה גדולה, וגם את האנדרטה הנוכחית שלנו, של גבילי האש, היא עברה שיפוץ ושיקום, מתוך כוונה שנוכל ליהנות מן ההשפנה, לצערנו זה לא קרה. בנוסף עוסק הקהל רבות גם בקהילה למען ניצולים בארץ, שמצבם קשה, בסיוע ורותמת לכך בבני נוער וציבור גדול. קרן קיימת ישראל תמשיך בכך. עוד שנים רבות, ותפעל בכל המישורים הפיזיים והחינוכיים.
אני אבקש לסיים את דבריי בשיר שכתבה ניצולת שואה, המשוררת ויסלווה שימבוסקה, והיא כותבת כך, כף היד, 27 עצמות, 35 שרירים, קרוב ל-2,000 תאי עצבים, יש בכל קרית של אצבעותינו החמש. הרי זה די ועותר כדי לכתוב את מיינקאמפ או את פועדוב. מי ייתן ומנהיגי העולם בכלל, במדינתנו הקטנה בפרט, יהיו בעלי כף היד שתוביל את העברת הזיכרון מדור לדור, ויגדעו את כף היד לאלה שקוראים שם גם היום, בימים אלה, ברחבי כל העולם, בקריאות אנטישמיות להשמידנו, מטילים אשמה על היהודים גם במגפת הקורונה. אנו נצא ממשבר הקורונה הזה בריאים וחזקים יותר. אין לי בכך ספק, העם היהודי הוא חזק. ונתראה בעזרת השם בשנה הבאה, בטקס המסורתי הרגיל שאנחנו רגילים לו, בהשתתפות כל הניצולים והמצילים והתלמידים והחיילים ברחבת האנדרטה. יישר כוח על היוזמה, ואני מאחל לכולנו שנדע ימים טובים יותר. כעת אנחנו נעבור לשמוע על 19 מצילים שהוחלט לאחרונה להעניק לכבודם את אות המציל היהודי עבור המסירות, התעוזה והגבורה שגילו בהצלת בני עמם בסימן לא תעמוד אדם רעך וכל ישראל עריבים זה לזה. מאות רבות של יהודים בגרמניה, במדינות הציר ובארצות הכבושות סיכנו את חייהם מעבר לסכנות שערבו לכלל היהודים והצילו אלפים על ידי זיוף מסמכים, הברחה, הסתרה, גניבת גבול ושלל פעולות במסגרות מאורגנות וביוזמות אישיות. אבקש להעלות כאן את זכרה של פרידה וטנברג, מאחרונות מקבלות האות, שלחה לעולמה בווירוס הקורונה בפריז בתחילת החודש בגיל 96. יהי זכרה ברוך. We will now move to brief presentations on 19 rescuers who were inducted recently into the ranks of the Jewish Rescuers Citation. All endangered their lives. We pay tribute to one of the most recent recipients, Frieda Wattenberg, who died in Paris earlier this month of coronavirus at the age of 96. מעשי ההצלה הם דוגמה מובהקת לסולידריות אנושית ויהודית, החריגה של המצילים אשר היו לרוב צעירים בשנות ה-10 וה-20 לחייהם, כאשר השתתפו במעשים הירואיים אלה. הם דוגמה למנהיגות, תושייה ונחישות עבור הדור הצעיר. פואנה צרפתי גרפינקל, ילידת סלוניקי יוון, הצטרפה לכוחות הפרטיזנים ופעלה לאורך המלחמה ברחבי יוון והסביבה במשימות שונות. בין היתר עזרה להעביר משפחות יהודיות לפלסטינה דרך טורקיה. יישא דברים באנגלית הנכד דוד גורפינקל. Shalom. I'll speak about my grandmother. Yes, please. Okay. Bueno, Salfati was born in Salonika in 1916 to a philanthropic Sephardic family. And during the occupation of Salonika, she volunteered at the equivalent of a Jewish soup kitchen working with the Red Cross, where women from the Baron Hirsch ghetto were allowed to come pick up their milk distributions. And on the first day of deportations, the women from the Baron Hirsch ghetto did not show up. And so my grandmother, Buena, she entered the ghetto in a Red Cross jeep to deliver their milk, but this proved to be a very dangerous act. The run-in she had there with the head of the Jewish police led to her imprisonment. And by means of a rescue mission accomplished by partisan fighters, she managed to escape prison. And she traveled to Athens, and from there to the island of Evia. Even after her near-death experience in prison, she went on with tenacity and at great personal risk, rescuing a pregnant woman whose baby she delivered on a boat, and many stray Jewish orphans, 17 children in total, all of whom she planned to take to mandatory Palestine. She managed to personally finance a boat but could only fit half the children, and she had to leave some of them behind. From Turkey, she planned to take a train to Syria with the children she had taken, when miraculously, in a train station in Turkey, she found relatives for each child. After arriving in a refugee camp in Syria,
she returned alone to Greece, to the island of Evia, still under German occupation, to rescue the remaining children. She brought all of them to Palestine, and again, she managed to find relatives for each child. Years later, on a trip to Israel in the 1960s, she was reunited with these now adult children and their second generation, who celebrated her daring and her courage that had saved each of their lives. After the war, she returned to Salonika, volunteering and working with UNRWA, working as a dietitian at a displaced persons camp where she met my grandfather, the quartermaster. In post-war Salonika, she continued to locate Jewish orphans, sending them to an orphanage in Athens where they would later be sent to Palestine. She eventually wrote her memoirs and recorded hundreds of Ladino proverbs, valuable renditions of songs that are today stored at the National Sound Archives at the National Library in Jerusalem. In addition, she created her own Ladino poems, recording the history of Salonican Jewry in the 20th century and the trauma of the Nazi invasion. Her poetry has been preserved in original Ladino and with an English translation in Professor René Levine Melamed's book, An Ode to Salonika, the Ladino Verses of Bueno Sarfati, which also includes a historical background and analysis of Bueno's work. In 1947, she returned with my grandfather, Max Garfinkel, to kibbutz Ein HaShofet, where he had lived since its founding in 1937. Thank you for your words. לנושקה קוזיב-רודצקה, היא הייתה אחת הקשריות המובילות בתנועת דרור ובארגון היהודי הלוחם בפולין הכבושה. נתפסה באפריל 1942 ונשלחה לאושוויץ, שם נפטרה מטיפוס. יישא דברים פרופסור יואל יערי, הבן של חברתה הקשרית בלה יערי, קלת האות. היא נולדה למשפחה ציונית, אמא ציפורה פייגה, אבא אברהם, שהיה אחד המחנכים הדגולים בפרושקוב. היא עצמה שאפה להשכלה כללית ורחבה, והייתה חברה בתנועת נוער סוציאליסט פולנית, לא בתנועת נוער חלוצית יהודית, עד פרוץ המלחמה. כאשר פרצה המלחמה, היא התייצבה במרכז החלוץ בוורשה, ואמרה, אני איתכם, ומאותם ימים של תחילת המלחמה, רוב המנהיגים של תנועת דרור ושומר הצעיר, כפי שאתם יודעים, ברחו מזרחה לווילנה, הגיעו לווילנה, היא נשארה בוורשה, וכאשר הם התחילו לחזור, צביה לובטקין ויצחק צוקרמן ואחרים, היא הפכה להיות קשרית מובילה של תנועת דרור בשטחי הכיבוש הנאצי, והמסלול שלה היה בין וורשה ועד וילנה, כאשר היא עוברת דרך הערים גרודנה, ביאליסטוק וכולי, ועיירות סמוכות, והתפקידים שלה כללו בין השאר להבריח או להביא ידיעות, נשק, כסף, ועוד מה שרינגלבלום, דוקטור רינגלבלום, ההיסטוריון, קרא סחורות טריפה, כאשר הוא הלל בכתביו את הפעולה של הקשריות, הוא תמיד ציין את לונקה קוז'ברוצקה, כאחת הקשריות המהוללות. אני אקרא מה שכתבה עליה צביה לובטקין, צעירה יפה, בלונדינית, בעלת חזות גוית, משכילה, התחבבה לבריות, וכל שבה אימה במגע העריץ אותה ואהבה. כל כולה שופעת מארץ נאורים, אך המיוחד שבה היה אומץ הלב שנתברכה בו. היא לא ידעה מעצורים בפעולתה, ולא היה מקום שלא תגיע לשם. במסגרת הפעילות שלה כקשרית, היא הבריחה לא רק נשק ועיתונים, היא הבריחה גם אנשים. היא הובילה אנשים, למשל הייתה פעולה שידועה, מסופר עליה רבות, שהיא הבריחה אנשים, כאשר הייתה השמדה בגטו וילנה, היא הבריחה קבוצה גדולה של חברי דרור מווילנה לביאליסטוק, כדי להציל אותם וגם ליצור את הגרעין למחתרת בביאליסטוק, שלאחר מכן גם יצאה במרד ב-1943. בין השאר היא גם הבריחה תינוקות, הצילה אותם מהשמדה בגטו וילנה, ו... הובילה אותם לבתי יתומים. סליחה, אני
לא שומע, אני שומע אחרים, שומעים אותי? כן, שומעים. אוקיי, אפשר בכל זאת לשים את התמונה? אני אשמח. אם כן, היא עסקה בזיוף תעודות, בהצלת אנשים, הובלתם גם מגטו אחד לגטו שני, גם לסמינרים תנועתיים, גם ניסתה להבריח אותם מחוץ לשטחי הכיבוש הנאצי לסלובקיה, וכולי וכולי, ולבסוף היא נלכדה על ידי הגסטאפו באחת מהשליחויות שלה, במלקיניה, בדרך לוורשה, מצאו אצלה בחפצים, אקדחים ותעודות וכולי, והיא עברה עינויים קשים מאוד במרכז מטה הגסטאפו בשדרות שוחה בוורשה, משם היא נשלחה לפאביאק, בית הסוהר הידוע לשמצה, ומשם כעבור כמה חודשים היא נשלחה לבירקנאו. כל זאת, כל הקטע האחרון זה היחד עם חברתה הקרובה בלה חזן, שהיא אימא שלי, עם שתיהם היו ביחד בפאביאק, ומשם הגיעו לבירקנאו. למעשה הם ישנו באותו דרגש, והיו מה שקוראים הלאגר שווסטר, החיות המחנה. שתיהן חלו בטיפוס, והיא נפטרה בזרועותיה של אימא שלי ב-13 באפריל 1943. יהי זכרה ברוך. אני רוצה לנצל הזדמנות זאת, להודות לידידי אבי חולי על עבודתו המסורה, גם בעניין הפרטי הזה של לונקה קושברוצקה, גם במועמדות של אמא שלי בלה חזן, ובכל המועמדויות הרבות האחרות, ולהודות גם לאלן שניידר, וכל המוסד הנפלא הזה של בני ברית, ואני מאחל לכם הצלחה בכל הפעילות הזאת, שאין ספק שהיא באה לידי ביטוי השנה, בכל הפעילות הנרגשת שקיימת ברשתות החברתיות ובמוסדות ההנצחה השונים, כולל יד ושם, בעניין של יהודים מצילים יהודים. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור יערי. אני רוצה לשאול אם רון שפיגל נמצא איתנו. בשידור. בשידור. אוקיי, אם כן, אוקיי, אנחנו נעבור לדוקטור אברהם ברמן ובתיה ברמן. שהם היו פעילים מרכזיים בוועד היהודי הלאומי ובמועצה הפולנית לעזרת יהודים בג'גוטה. בשלבים האחרונים של הגירוש מגטו ורשה הוחלט להבריחם לצד הארי בזהות פולנית שאולה, כדי שיצרו קשר עם מי שעשויים לסייע בהצלה. הם פעלו רבות למען הצלת יהודים שהתקבצו בוורשה הפולנית אחרי חיסול הגטו. יישא דברים הבן אמנואל ברמן. רבה. אני רוצה לברך את המארגנים, זה באמת אירוע מאוד מרגש. אני טיפה ארחיב מה שכבר נאמר. אבי אברהם אדולף ברמן היה פסיכולוג. כאשר התחיל הכיבוש הנאצי של ורשה, הוא עמד בראש המוסד המרכזי לטיפול בילדים יהודיים, צנטוס. קודם הוא היה הפסיכולוג הראשי, והוא הפך להיות המנהל. זה אותו מוסד שהיה אחראי גם על כל בתי היתומים, כולל של קולצ'אק ואחרים. ואימא שלי, בתיה, בשה ברמן, או טמקין ברמן, הייתה ספרנית, והיא ניהלה בגטו ספרייה יהודית למבוגרים, ובמיוחד לילדים שמאוד נעזרו בספרים כדי לעבור את אותם ימים קשים. ובמחתרת, בצד הפעילויות הגלויות האלה, הם היו בין המארגנים של המחתרת היהודית, שמאוחר יותר הנהיגה את המרד בגטו ורשה, אבל עוד לפני המרד, כשהמצב כבר הלך והחמיר, והאקציות והגירושים הלכו והתגברו, הם הצליחו לעבור לצד הארי, בעזרת חברים פולניים, בעיקר מחוגי השמאל הפולני והאינטלקטואלים, ובמשך כמה שנים עברו מדירת מסתור אחת לשנייה, בזהות בדויה, והיו בין המקימים של אותו ארגון יהודי פולני משותף, ז'גוטה, שהזכרת, שהציל אלפי יהודים שהסתתרו בצד הארי, סיפק להם תעודות מזויפות, היה שם מפעל שלם להדפסת תעודות כאלה, חיפש להם דירות מסתור,
מימן אותם, הם הצליחו לקבל כספים מארגונים יהודיים בינלאומיים דרך הממשלה הגולה בלונדון, שהוברחו לפולין, השיגו טיפול רפואי, והיו פעילות מתמדת לעזרת ולהצלת אותם אלפי יהודים מסתתרים שהתחזו לפולנים וגם לפעמים נאלצו לברוח מהגסאפו, ממשתפי פעולה, ממסגירים, כולל הוריי עצמם שלא פעם עמדו על סף מאסר על ידי הגסאפו, אבל הצליחו להימלט ולהמשיך בפעילות הזאת עד סוף המלחמה. אחרי המלחמה אבי היה יושב ראש הוועד המרכזי של יהודי פולין, וב-1950 עלינו לארץ. אני אולי אזכיר שאת התקופה בגטו אבא שלי תיאר בהרחבה בספר שהוא פרסם במקום אשר יעד לי הגורל, ולגבי הפעילות בצד הארי נשאר יומן שאימא שלי ניהלה בצד הארי, ונקרא עיר בתוך עיר, וגם יצא במהדורה אמריקאית, City Within a City, כך שהם בעצם עד יומם האחרון המשיכו להיות מאוד מאוד מושקעים בנושא של הנצחת השואה, של שיתוף הפעולה בין כל הגופים הפוליטיים, היהודיים והפולניים. הם עצמם היו פעילים בפועלי ציון שמאל, אבל היה להם הרבה כבוד גם להרבה עמיתים מארגונים אחרים, ממפלגות, מתנועות נוער, והיו בקשר עם שתי המחתרות שהיו אז בפולין, גם המחתרת בחסות הממשלה הפולנית הגולה בלונדון, וגם המחתרת השמאלית בפיקוח של ברית המועצות, והצליחו להשיג עזרה, נשק, מסמכים, עזרה לוגיסטית לשתי המחתרות האלה, כך שהם היו ונשארו מאוד מאוד גאים בפעילות של אותם שנים. תודה רבה. תודה רבה, אמנואל. אני עובר לאביבה יגאל לבית סימון. משפחתה ברחה מפרנקפורט לצרפת עם עליית היטלר לשלטון. היא הצטרפה לפעילות מחתרתית בתנועת הצופים היהודיים, אשר עסקה בהצלת ילדים יהודיים יחד עם המחתרת הצרפתית. היא הייתה מדריכה בבית ילדים מיותמים, בלדרית של ניירות ונשק ומבריחה של קבוצות ילדים לשוויץ. יישא דברים הבן, יורם יגאל. קוראים על אמא שלי, למדתי להכיר רק בסוף חייה וחלק רק אחרי מותה. במשך רוב השנים אמא שלי לא דיברה ולא סיפרה על מעשיה בתקופת המלחמה. היא סיכנה את חייה לא פעם בהחבאת ילדים בבתי האיכרים הצרפתים, בעיקר ילדים אצל הפרוטסטנטים שעזרו יותר מהקתולים להחזיק את הילדים בחיים. היא הבריחה דרך גרנובל ודרך הגבול עם שוויץ קבוצות של ילדים, ופעם אחת בעת שהיא הבריחה קבוצה, מי שהייתה צריכה לקבל ממנה את הקבוצה בצד השני נרצחה, ואמא שלי נאלצה לחפש דרך אחרת להעביר את אותם ילדים. היא הייתה חברה במחתרת עם הכינוי קואלה, ושימשה בתפקידים כעובדת סוציאלית, תחת כיסוי של עובדת סוציאלית, ובאמצעות הכיסוי הזה יכלה להסתובב בין הכפרים עם אופניים, ולמצוא מקומות לאחסון הילדים. אמא שלי הגיעה לארץ ב-47, לאחר שנים רבות שבהם היא עסקה בהצלת פליטים יהודים בצרפת, בזמן המלחמה ואחרי המלחמה, דרך ההפלה ממרסיי. ב-47 היא עלתה לארץ,
והצטרפה לקיבוץ בית קשת, שם היא הכירה את אבא שלי. אחר מכן היא שימשה כאחות טיפת חלב במקום מגוריה בקריית טבעון, והיא זכתה לקבל אות יקיר הקריה של קריית טבעון, וזו בעצם הייתה הפעם הראשונה שבה נחשפתי לסיפור חייה, וזה היה לפני לא הרבה שנים. היום אני מנסה לגלות יותר ויותר פרטים על מעשיה של אמי בצרפת בזמן המלחמה. תודה לכם על הזכות שאתם מעניקים לאמי את אותו עוד כבוד. תודה, יורם. אני רוצה לקחת דקה מזמן ולהראות לכם קצת את הנוף שאנחנו רואים כאן מיער הקדושים, רחבת גבילי האש. אני מקווה שאתם מצליחים לראות את המקום היפה הזה כאן, שכפי שציינתי, בדרך כלל ביום השואה שוחק חיים, ובמקום זה אנחנו כאן, אבל אני חושב שהמעשה שלנו כרגע הוא גם כן משמעותי. אני מבקש לעבור לנוח קליגר. נוח היה עיתונאי ידוע וחתן אות מפעל חיים במסגרת פרס לעיתונאות של המרכז העולמי של בני ברית למצוינות בסקירת התפוצות בתקשורת הישראלית. הוא היה בלדר במחתרת הבלגית וגם בתא מחתרתי של תנועות הנוער הציוניות, שעיקר פעילותן הייתה העברת ילדים וצעירים דרך צרפת לשוויץ הניטרלית. בתפקידו זה היה קליגר איש הקשר עם המבריחים המקצועיים בגבול בלגיה-צרפת וצרפת-שוויץ. למרות שהוסבה כנער נוצרי, נתפס באוקטובר 1942 ונשלח לאושוויץ. תישא דברים הבת, איריס קליגר. שלום לכולם. במעמד מרגש זה ובהזדמנות חגיגית זו, אני רוצה להודות ראשית ברצוני להודות בשמי או בשם המשפחה שלי, בשם אמא שלי שלא יכולה לשבת איתי כאן, כי היא בבית אחר, שומרים על המבוגרים כמו שצריך. ואני באמת רוצה להודות לך אלן ולכל מרכז בני ברית עולמי ולקרן קיימת לישראל, שלא נכנעתם לקורונה, ולמרות הכל, אתם לקיים טקס הענקת אות המציל היהודי, ולקיים אותו בכל זאת, במסגרת מפגש זום מרגש שכזה, פה גם אבא שלי, העיתונאי נוח קליגר, זיכרונו לברכה, נמנה על אותם מצילים ומצילות יהודים שהצילו יהודים בשואה. אני איריס ליפשיץ קליגר, ביתו של נוח, מאוד נרגשת, יליד צרפת. אסיר מחנה אושוויץ מספר 172345, שורד מצעד המוות ואיש צוות ספינת המעפילים אקזודוס, שעוד בטרם נתפס על ידי הגרמנים ונשלח למחנות ההשמדה, הצליח בכל זאת לסייע כנער יהודי בן 15.5 וקצת בהצלת 260 ילדים יהודים תחת זהות, כמו שאלן אמר, נער בלגי נוצרי בשם ג'וזף פלס. ואני כאן חייבת לדייק, אבא היה מספר את זה והיה אומר את זה כך. אלה לא היו מסמכים מזויפים, אני הייתי במחתרת הבלגית, אבל אני צוידתי בתעודת זהות ירוקה, תעודה, ממש תעודה אותנטית, לגמרי לא מזויפת על אותו שם של נער בלגי, ובעצם מאיזה רובע בבריסל, ובעצם המראה של אבא שהיה בלוק בלורית בלונדינית, עיניים ירוקות, מראה לגמרי של אחד המקומיים, הצליח לסייע לו ביחד עם אותה תעודה חשובה, כי כשהוא לא היה עם התעודה הזו, חשוב בפורום הזה לציין, הוא היה חוזר לטלאי הצהוב. אז בפעילות המחתרתית הזו שלו, במסגרת המחתרת היהודית, שאגב, גם הסבא שלי, הסופר ברנרד קליגר, היה באותה מחתרת. התפקיד שלו היה כאמור להיות כבלדר במחתרת,
הוא שימש כאיש הקשר עם המבריחים המקצועיים בגבול בלגיה צרפת וצרפת שוויץ. הוא דיבר צרפתית שוטפת בניב בלגי וגם בפלמית, וזה לגמרי עזר לו כנראה לעשות את התפקיד הזה כמה שיכל. כמו שאמרתי, 260 ילדים הוא סייע בהברחתם. אני אספר פה סיפור שכידה, כשאבא היה מספר, ביום האחרון שהוא תכנן לברוח ולהפסיק עם הפעילות המחתרתית, פשוט תכנן את הבריחה שלו, הוא תכנן את זה ל-15 בינואר 1943. למרבה הצער, ערב קודם הוא החליף עם חברו מוריסט, שרצה נורא ללכת עם הנערה שלו, עם החברה שלו, שני נערים צעירים, הוא אמר לו, אוקיי, קח אתה את הנערה שלך, אני מחר אצא. לגרמנים היו תוכניות אחרות, ולמחרת הוא נתפס, התוכניות שלו לא הצליחו, הבריחה נכשלה, ומשם, מאותו מחנה בבלגיה, הוא נשלח למחנה השמדה אושוויץ. הוא שרד את מצעד החיים, ואני חייבת להגיד בימים של קורונה, שאנחנו כולנו עם מצב רוח לא מרומם, אני תמיד יודעת להגיד שבזכות האבא שלי, בזכות האיש והאגדה, שלימים היה עיתונאי גדול בידיעות אחרונות, עובר מערכת 60 שנה, איש ספורט משכמו ומעלה, פעיל, יושב ראש מכבי תל אביב הראשון, אחר כך יושב ראש מכבי רמת גן, הדבר היחידי שתמיד היה אומר לנו, וגם אם היה נמצא איתי כאן עכשיו בקורונה, הוא היה אומר שיותר גרוע מאושוויץ, זה לשכוח את אושוויץ. אז אני כל אחד מכן מחבקת מרחוק עם מרפק, מודה לכל מי שעמל, לאברהם חולי שהתעקש, והתעקש למצוא עוד מסמך ועוד עד ועוד מרועיין ועוד מרועיינת, שכל פעם אמרתי לו, אבל הם כבר לא בחיים, אולי, אולי הנכד, אולי הנין. אז אני מסכמת את דבריי ולומר תודה מכל הלב, זה כל כך חשוב לא לבטל שום דבר שקשור בהנצחת שואה, גם אם אנחנו עושים את זה במסגרת של זום, זה מרגש אותי, זו חוויה ראשונה, ואני אסיים במשפט, אבא נפטר בגיל 93, בדיוק לפני שנה וחצי, ואת המשפט הזה הייתי רוצה להגיד לו עכשיו. אבא יקר שלי, רק רציתי לומר לך שאף אחד לא שוכח שואה, אבל אף אחד, גם לא בימי קורונה. תודה רבה לכולכם. תודה רבה, איריס. אני עובר עכשיו ליוסף באו, המעצב הגרפי המפורסם, שזייף מסמכים עבור המחתרת היהודית בקרקוב פולין, ומאוחר יותר במפעל של אוסקר שינדלר. בכך הציל מאות. תישא דברים הבת, צלילה באו. היי, שלום לכולם. אנחנו, אחותי ואני, יושבות פה מתרגשות ובוכות. זה אירוע באמת מאוד מאוד מרגש. אין לנו מילים. אין לנו מילים להודות לאלן שניידר, לאברהם חולי, כמו שאיריס אמרה, שהתעקש ועבד ודחף, לאריה ברנע, לפלה מנדל זל, שהצלחנו לצלם אותה, ליוסף בוסק זל, שגם הצלחנו לצלם אותו, לשופט חנן מלצר ולאניטה גוטליב, ולעוד אנשים שבזכותם בעצם הורינו זכו לקבל את האות שכל כך מגיע להם. ואני אספר על אבי, על אבינו, ואחותי תספר על... אז אבינו יוסף באו, הספיק ללמוד אמנות שנה אחת לפני פרוץ המלחמה בקרקוב בפולין. בסוף השנה למד אותיות גותיות, וכשהוא משפחתו נשלחו לגטו קרקוב, הגרמנים חיפשו מישהו שידע לכתוב בכתב זה, וכך הוא ניצל. הוא עבד במשטרה הגרמנית, במשטרה היהודית,
במחתרת היהודית. עבור המחתרת הוא זייף תעודות ותיעודים שהצליחו לברוח. הוא גם היה מרגל שהעביר למחתרת ידיעות אותן שמע במשטרה הגרמנית. כשאנשי המחתרת אמרו לו, תעשה למענך תעודות ותברח גם. הוא ענה להם, אבל אם אברח, מי יציל את השאר? וכך סיכן את חייו ונשאר עד סוף המלחמה. אבינו היה אדם מאוד צנוע, ולא סיפר שהציל מאות יהודים, למרות שהורינו דיברו על השואה יום-יום. אותו, כחלק מהמחתרת, השתתף בפעולות חשאיות, והציל את זיגה מלר, שהשתתף בפיגוע בקציגנריה. זיגה נפצע קשה, ואבינו לקח אותו לחדר בו גר עם משפחתו, והוא ואמו טיפלו בו עד שהבריא וברח מהגטו. הגרמנים חיפשו ולא מצאו אותו, ואבינו משפחתו סיכנו את עצמם מאוד. בין היתר, הוא זייף תעודות עבור אמא של אניטה גוטליב, אלנה דיימנד והדודים שלה, פינק דיימנד, סטאשק דרוגוש וזופיה דרוגוש. מהגטו, העבירו את אבינו ומשפחתו למחנה ריכוז פלאשו. שם הוא עבד בתור גרפיקאי וסרטט במפקדה הראשית אצל מפקד המחנה אמון גט. ובסתר המשיך לזייף תעודות. כאשר במחנהו של אוסקר שינדלר, גם שם המשיך לזייף תעודות ולזייף עבור שינדלר כל מה שהיה צריך בכדי להציל את היהודים. אבל ישנן עוד דרכים של הצלה. הוא ידע כמה הצחוק בריא ומלא את המורל. הוא עם בדיחות וסיפר לחבריו שסיפרו שכך הוא החזיק אותם בחיים. הוא גם צייר קלפים. אבל קלוף צייר ציור שונה. על אחד למשל צייר חתונה. וכשהוא ראה שמישהו רוצה להתאבד, הוא אמר לו, למה אתה רוצה להתאבד? תראה. אתה עוד תתחתן. או על קלף אחר, הוא צייר הרמה של כסף, ואמר, תראה, אתה עוד תהיה עשיר. צייר גנב, הוא אמר, יבוא גנב ויגנוב לך את הכל. וכך הוא הצחיק אותם, ובעצם נתן להם תקווה. עוד דרך של עידוד הייתה, שהוא הקריא לחבריו שירים, אותם כתב בסתר על בדלי סיגריות, והקריא להם. הספר קרא העולם ואני, שאותו הוצאנו לאור לאחרונה. בשנת 1950 עלה ארצה עם אשתו, והמשיך בהצלה. רק לאחר מותו נודע לנו שעבד במוסד. זייף את התעודות עבור המרגלים. לא ידעו על זה כלום. לאלי כהן, וגם לאייכמן, ולצוות שיצא ללכוד אותו. בשואה, בעיה אדם די, וכל חייו בארץ נשאר סודי. את זיכרונותיו מהשואה תת בספר שנות תרצה, שתורגם להרבה שפות, ואני רק רוצה להוסיף ולומר שכאשר הוא כתב את הספר, הרבה אמרו לו, אתה כותב, זה לא מעניין אף אחד, ועוד בהומור, איך אתה מעז? אז הוא אמר, תקשיבו, אנחנו חייבים לכתוב ולתעד, כי אם לא, יום אחד יקומו מכחישי שואה ויגידו לא הייתה שואה, ולכן זאת האחריות שלנו לכתוב. אף על פי שהיה לו מאוד קשה לכתוב, הוא כתב. את הסטודיו בו עבד, וששימש בתור סיפור כיסוי לכל פעילותיו, הפכנו למוזיאון בית יוסף באו. הוא היה חלוץ אנימציה בארץ, מראשוני הגרפיקאים, ועיצב כותרות לרוב הסרטים בארץ. מוזיאון מסוגו בעולם המשלב אנימציה, גרפיקה, שואה, חקר השפה העברית ואהבה לארץ, וגם הקולנוע הקטן בעולם אותו בנה במו ידיו. כאשר חזר לקרקוב בתום המלחמה, הוא מצא את השולחן, עליו זייף את המסמכים בגטו, ושולחן זה נמצא במוזיאון. המוטו שלו היה תמיד להצחיק ולשמח אחרים. אנו הבנות, צילה והדסה באו, מזמינות אתכם שלנו, שלצערנו הגדול,
בתקופה זו של הקורונה עומד סגור, ואנו נלחמות על הישרדותו ופוחדות לאבד מרכיב חשוב בזיכרון של הורינו שהצילו יהודים רבים בשואה. תודה רבה. תודה רבה, צלילה. תודה רבה, צלילה. אני עכשיו עובר לאחותך, להדסה. תישא דברים, כפי שאמרתי, הבת, הדסה, באו. אנחנו כל כך מתרגשות, ובאמת תודה רבה לכולם, תודה רבה לכל האנשים הנפלאים שצלילה כבר אמרה, לך אלן, לאברהם חולי, ולאריה ברנע, וקרן קיימת, באמת, לשופט חנן מלצר, אני חוזרת על זה, ועל אניטה גוטליב, תודה רבה. אמנו רבקה באו, הייתה בגטו קרקוב, ובמחנות הריכוז פלשוב, אושוויץ וליכטנשטיין. היא הייתה אישה בלי פחד. כל החיים היא רק עודדה. היא תמיד צחקה. היא הייתה אחות וקוסמטיקאית. עבדה בגטו בבית החולים עד שרצחו את כל החולים שם. בגטו. היא הצילה רבים כשעזרה להם לא להישלח לטרנספורט. בין היתר הצילה 11 אנשים ממשפחת גייצל. מהגטו הוא עברה למחנה ריכוס פלשוב, הצילה רבים על ידי שעשתה להם פדיקור בכדי שלא יצלעו, כי מי שצלה מיד רצחו אותו, כי הגרמנים נתנו להם נעלי עץ הולנדיות ולכולם היו יבלות. אמון גט, מפקד המחנה, הכריח אותה בכוח שתעשה לו מניקור ופדיקור. היא ידעה 9 שפות, ביניהם גרמנית, וכשחזרה לצריף סיפרה מה הוא מתכנן, כך הפכה למרגלת. היא הייתה חולה כל חייה, ולא סיפרה שזה בגלל שמפקד המחנה העניש אותה כל כך קשה, בגלל שהיא ליהודים. הוא יכל להרוג אותה, אבל היה זקוק לשירותיה. ואמא גם הייתה שם מזכירה, בגלל שהיא גרמנית, והיא עבדה עבודת פרך מהבוקר, מ-4 בבוקר עד 10 בלילה, היא נקטה מסעיות של הגרמנים שחזרו מהחזית. היא ממש לא ראתה, ואז הוא היה קורא לה לבוא לעשות לו. אחרי מותה מצאנו יומנים, אותם כתבה בסתר עם שמות האנשים. הוצאנו לאור את יומניה, שנקראים בשם, בתוך מחנה הריכוז היא הכירה את בעלה יוסף באו. הוא התגנב לצריף שלה בתוך מחנה הנשים, הוא התחפש לאישה, וכך הם התחתנו בסתר. את חתונתה מראים בסרט רשימת שינדלר. היא החליפה את שמה שהוכנס לרשימת שינדלר בשמו של אבינו, בעלה, וכך הצילה אותה. והיא הלכה לאושוויץ. ולמה זה? בגלל שהיא הצילה את אמו של פמפר, שעשה את הרשימה. באושוויץ היא הצילה כמה ילדות, אפילו בסלקציות של מנגלה היא הצילה ילדה קטנה, שהוקטה על ידי נאצי, נפלה ורגלה דיממה. אמא שלה, גברת פצנבאום, צעקה לעזרה, ביודעה שאם דוקטור מנגלה להיראה גם, אני גר מרגלה, מיד ישלח אותה למוות. אף אחד לא רצה לעזור, ההפך. התרחקו, הם פחדו. כשאימנו שמעה אותה קוראת לעזרה, רטונקו, רטונקו, בפולנית, רצה לקפו הפולניה, שבדקה אותה בסלקציה הראשונה, ששי תיתן לסמרטוט, היא נקטה לילדה את הדם, ועם הסמרטוט קשרה אותו סביב הרגל, ועצרה את שט. אדם. היא אמרה לאמא של הילדה, בואי שתעמוד הילדה בינינו, כך נעבור על יד מנגלה, שהוא ישב מאחורי שולחן גול ולא יראה אותה, את הילדה, ולא יראה את הרגל הפצועה. וכך היה, הילדה נשארה בחיים. בשנת 50 ארצה עם בעלה, אבינו, וביתם בת השלוש, ועבדה בתור קוסמטיקאית, והיא טיפלה בניצולי שואה, וגם ועודדה אותן לספר את מה שעבר עליהם בתקופת השואה, כי הם לא סיפרו למשפחה.
המשפחות סיפרו. לימים היא נסעה 6 פעמים לגרמניה ולאוסטריה, כדי להעיד במשפטים נגד בנים שנתפסו, והועמדו לדין על פשעי מלחמה. אתם יודעים מה היה המוטו של אמא תמיד? הכל יהיה טוב. בפולנית, בנג'ה, פשיסקו דובז'ה. כל החיים היא הייתה כך. והנה פה מאחורה, זה הצילום שלהם ביחד, למרות שכל אחד הציל בדרך שלו. תודה רבה. אנחנו תודה רבה, הדסה. תודה רבה. אני מודה לך על הדברים מרגשים. ואני מבקש לעבור למציל אהרון מנצ'ר. איש עליית הנוער בווינה לפני המלחמה, הוא ארגן הברכה של מאות בני נוער יהודיים, בעיקר חברי אזרחות ליוגוסלביה, בשיתוף מייסדת עליית הנוער רכה פרייר, קלת האות שלנו. בפברואר 1939 ליווה מנצ'ר קבוצה של עולים לארץ, אך סירב להפצרות להישאר וחזר לווינה בכדי להמשיך ולסייע לילדים יהודיים. הוא גורש לטרזנשטט, בה המשיך את פועלו החינוכית. באוגוסט 1943 התנדב לקבל אחריות על קבוצה של 1,260 ילדים יתומים שהגיעו מגטו ביאליסטוק. 6 שבועות לאחר מכן ביקש להצטרף למסעם לאושוויץ, שם נרצחו יחד בתאי הגזים. יישא דברים האחיין קובי מצר. תודה רבה לאלן, תודה רבה למארגנים של האירוע המעניין והמרגש הזה. אהרון מנצ'ר נולד בשנת 1917 בווינה. הוא היה הרביעי בין 6 הבנים של בלומה ושמחה מנצ'ר. הוא הצטרף לתנועת גורדוניה בעקבות 2 מאחיו הבוגרים, אחד מהם היה אבי מרדכי, והפך שם עד מהרה למדריך נערץ ואהוב. עם הרחבת מפעל עליית הנוער לאוסטריה, לאחר סיפוחה לגרמניה במרץ 1938, היה לאחד מפעיליו המרכזיים. בפברואר 1939, כפי ששמענו, ליווה אהרון קבוצת בני נוער בדרכם לארץ ישראל, וחזר לווינה כעבור 6 שבועות. בספטמבר 1939, הוא מונה למנהל עליית הנוער בווינה, ואחראי על פעילותן המשותפת של תנועות הנוער הציוניות בעיר. פרוץ המלחמה הפך את גרמניה לארץ אויב מבחינתה של בריטניה, והמשימה המרכזית של עליית הנוער, להכשיר את חניכיה לחיים שיתופיים בארץ ישראל, לחלץ אותם משטחי הרייך הגרמני, ולהעלות אותם ישירות ארצה, הפכה לכן למאתגרת ביותר. אהרון התמודד עם האתגר הזה בדרכים שונות, ביניהן שימוש בנתיבי הימלטות בלתי לגליים, כשההכרה בהכרח למלט מאוסטריה בני נוער רבים ככל האפשר, גוברת מבחינתו על הסתייגותה של הנהלת עליית הנוער בראשותה של הנריאטה סול מהשימוש בנתיבים הללו. ב4 החודשים הראשונים למלחמה הצליח אהרון למלט מאוסטריה 419 בני נוער, ועד מרץ 1940, 100 נערים ונערות נוספים. מאמציה של ההצלה שלו נמשכו שנה נוספת. בנובמבר 1940 הוא חבר לרכה פרייר, ביוזמה לשלוח 120 נערים ונערות מגרמניה ומאוסטריה, בנתיב בלתי לגלי דרך וינה משם לארץ ישראל. גם לאחר מכן הוא צריך לסייע בהברחתם של בני נוער יחידים ליוגוסלביה, עד ששערי היציאה ננעלו סופית בחורף 1941. את עבודתו החינוכית הוא המשיך בגטו טרזנשטט, שאליו גורש בספטמבר 1942. באוקטובר 1943 הוא שולח לבירקנאו עם 1,196 יהודים, ילדים יהודים שהובאו לטרזנשטט ביאליסטו, ועם 52 המדריכים שהתנדבו כמוהו לטפל בה. הם התנדבו לעשות זאת, כפי שגם נרמד, באוגוסט באותה שנה, שהילדים הללו והמדריכים שהתנדבו לטפל בהם, נעולים בתוך מתחם סגור בטרזנשטט, ללא כל מגע עם שאר
עם שאר תושבי הגטו. באוקטובר, כאשר הם נשלחו לבירקנאו, הם לא ידעו לאן הם נשלחים, והם מיד עברו לתאי הגזים בבירקנאו בלי שום סלקציה, הם מדריכים שהתנתקו לטפל בבני הנוער בכל 1,196 ילדים הגויים. זה שם ברור. קובי, אני מודה לך על הדברים האלה. אני מבקש עכשיו לעבור לפלה מייבוים. אני גם כל הבאים בתור להצמד לזמנים על מנת שנסיים לפני שהשידור יסתיים בשעה 8. זאת אומרת, כאן בארץ בשעה 5. פלה מייבוים שימשה שנתיים כאחות במרפאת השיניים בבירקנאו. היא הועברה לאושוויץ על ידי מנגלה כעונש, שם היא מונתה לזקנת הבלוק בבלוק 8. היא הייתה אחראית על 1,000 ילדים בגילאים 12 עד 16, ורבים מביניהם הצילה מהסלקציה של מנגלה. תישא דברים הבת, מיכל דרינגר. לכם על זה שהחלטתם להעניק לה את אות המציל היהודי. 75 שנה חלפו מאז היא שוחררה במאי 45, ו-15 שנה חלפו מאז שנפטרה במאי 45. נושא ההנצחה למען הדורות הבאים הוא מאוד מאוד משמעותי לי כבת שלה, ואני חושבת שלכל ילדיה ומכיריה. מעט מאוד ידוע לנו על מה שעברה אימא בזמן השואה. אימא לא סיפרה, אמרה שלא ניתן להבין, שאין מילים שיכולות לתאר זאת. ניסתה לשכוח ולבנות קיר בין השואה לבין חייה ומשפחתה. על קורות אותה בשואה, למדנו בעיקר מסיפורים של ילדות הונגריות שהיו איתה באושוויץ. היא הייתה אחראית על בלוק מספר 8, בו שוכנו ילדות יהודיות מהונגריה, שהיו מיועדות להשמדה. בשנת 1988 הגינו הניצולות טקס לכבודה, ואז אנחנו שמענו עליה. הטקס התקיים באולם יזכור ביד ושם בירושלים. ואנחנו הוזמנו. אני חושבת שלהביא קטעים ממה שכתבו הניצולות יכול להבהיר יותר מי היא הייתה ומה היא עשתה. לאה שנאפ, אחת הניצולות, כותבת, הגעתי לצריף הילדים, 1,000 ילדות בגיל 2 עד 16 בתוך צריף ענק, באושוויץ. במשך שבועות לא נגענו באוכל, שלא היה ראוי אפילו למאכל באימות. סבלתי כאבי תופת באוזניים. שפתיי היו פצועות ושסועות מקדחת החום שתקפה אותי. מוגלה ודם זרו מאוזניים. כבר אז ידענו את המשמעות של להיות חולה ולאן מגיעים החולים באושוויץ. לא היה אכפת לי. הייתי אדישה לכל, נשכבתי על הרצפה הקרה וחיכיתי שיקרה לי משהו, שיפסקו הכאבים הנוראים. זוג עיניים טובות, עיניים רחמניות ואפורות, הביטו בי מלמעלה. צאי למפקד, כאן אסור להיות חולה. שתי ידיים חזקות ואמיצות הרימו אותי. פלה, הבלוק אל תסתה. כאשר הסתיים מפקד הלילה, שבנו אל הצריף, פרועות למחצה. פלה נשאה אותי על ידיה והביאה אותי מתוך כיתונה הקטן שבקצה הצריף. השכיבה אותי במיטתה, הכינה לי תה חם והחלה לנקות את אוזניי מן המוגלה. היא עשתה זאת בעדינות רבה, ליטפה את ראשי המגולח וסיפרה לי את קורותיה העצובות. אתן הילדות חייבות להישאר בחיים, אולי עוד יקומו היהודים לתחייה, אמרה. יום יום טיפלה בי במסירות רבה, כאם הייתה לי ולאלף הילדות שבתוך הצריף. טרם הלכנו לישון על הרגשים הצפופים והדחוסים, עד אפס נשימה, הייתה פלה באה לקראתנו, מנשקת אותנו, את מצחי הילדות הנותרות, שמספרם התמעט מיום ליום. היא נסחה בנו עוז ורצנו לחיות. ניצולה אחרת, רחל קרמר, כתבה שיר, היית אור בענני החושך, ריגלת מה הקלגסים הערבים זוממים, וידעת ללחוש ולהזמין.
ובנות חלושות להסתיר תחת הרימת צמיחות במחסן ליד הבלוק. ורצית, כה רצית להעניק לקוטי הקטנה של נגד עינייך דרכה, טיפות פפסין הבאת לה לשכוח האונס שנאנסה, והיא בהן נאחזה עד טיפת נשימתה האחרונה. בקומתך הזקופה והתמירה, חיים עלינו צידית ואמר, שלוש אחיות באושוויץ נפגשו, אסור להם שיפרדו. גבורתה של אמי היא ביכולתה לחמול ולעזור, לשמור על צלם האדם, גם בתופת של אושוויץ. תודה רבה, מיכל. אני מבקש עכשיו לעבור לאהרון רוזה. אהרון רוזה היה רוקח ממוצא יווני, שמונה לרוקח בבית המרקחת של האס-אס באושוויץ. הוא סיכן את חייו בהברחת תרופות לאסירים חולים, והציל בכך את חייהם. יישא דברים קרוב המשפחה, שמואל עמון. עמון. שלום לכולם, שמי שמואל עמון, אני מייצג את משפחת רוזה מסלוניקי, אני נותן עדות על הרוקח אהרון רוזה שהוגדר כאבא של היהודים. אני בנה של מטילדה רוזה שנולדה בסלוניקי ב-1925 ואבי אברהם יליד יוון 1924. אהרון רוזה נולד בסלוניקי ב-1917 שביוון. מעדותו של הנס קוניו מראשי הקהילה היהודית בסלוניקי נכתב, קרן אור באפלת המאסר היה אהרון רוזה, אבי אסירי יוון, כפי שכינינו אותו. לשעבר בעל בית מרקחת קטן בסלוניקי, עבד בבית חולים של המחנה. איש צנוע וטוב לב. מעין כמוהו היה רוזה, ורבים מקרבנו, בעיקר יוצאי יוון, חווים לו את חייהם. רוזה היה נוטל על עצמו סיכונים גדולים מאוד, ונצלו את עבודתו, היה מבריח תרופות ככל הדרוש, ולא כל טובת הנאה כמובן. אל חבריו האסירים הסובלים, כך היה לנו אהרון מלאך מושיע משך תקופה ארוכה. ג'קו מאסטרו, שהיה קאפו במחנות ובעל תעודת מעבר בין המחנות, נעזר בעזרה דחופה לאסירים היהודים בתחום הספקת התרופות. במחנה התפרצו מגפות ואפילו מחלות פשוטות כמו שלשול או שפעת קלה, עלולות היו להביא למות החולה. כדי להשיג תרופות יצר מאסטרו קשר עם אהרון רוזה ועם אחיו שלמה, שהוא עסק בבית המרקחת של האס-אס, לא הרחק מהקרמטוריום הקטן של אושוויץ. תוך כדי סיכון עצמי רב, הוא הבריח תרופות למאסטרו, ואלה הועברו לחולים והצילו את חייהם. בעדות שמסר שטנבולץ ומאסטרו מדווחים שהרוקח אהרון רוזה, תוך סכנת חיים יומיומית, גנב תרופות נגד שלשול ווירן לאסירים, יווניים שהכיר. השלשול, מחלת מעיים קלה בימים כתיקונם, הייתה מחלה ששיבשה את גופו של האסיר ולעיתים קרובות גרמה למותו. בזכות התרופה, בולמת השלשול של גנב אהרון רוזה בחשאי, ניצלו חיי עשרות מיהודי יוון. הרוקח בעל התושייה מעולם לא נתפס. אהרון היה מעלים תרופות מבית המרקחת, למרות הבקרה הקפדנית של הגרמנים, לצורך לקיחת תרופות, ובכך הוא סיכן את חייו. עד היום, טרם נמצאה תמונה של אהרון רוזה ז"ל, ולא נמצאו בני משפחה מקרבה ראשונה. הייתה פנייה למספר אנשים בעולם בשם זה, אך לא נמצא קשר לרוקח מסלוניקי. נעשו חיפושים בארכיונים ביוון ובעולם, כולל התוכנית לחיפוש קרובים שלי בראשות איזימן. שמואל?
אני מבקש להודות לאלן שניידר ולדוקטור אברהם חולי על הסיוע שנתנו לי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, שמואל. תודה רבה, שמואל. האם נתן רוזנפלד נמצא בשידור? לא נמצא. אנחנו נראה אם הוא יצרף אלינו בהמשך. אני אבקש לעבור עכשיו למציל פרדי הירש. פרדי הירש היה ספורטאי ומחנך מוערך בגרמניה שלפני המלחמה. על ידי ספורט ואימני כושר, הוא העניק תמיכה ותקווה לילדים יהודיים במחנה הריכוז טרזנשטאט, ומאוחר יותר לילדים בבלוק בבירקנאו. תישא דברים היחיינית רחל מוסל. רחל? אני רחל מסל, אחיינית של פרדי הירש, שהיה אח היחיד של אבא שלי. לצערי, אבא שלי לא דיבר על פרדי, כי הוא ברח עם כל המשפחה לדרום אמריקה, ובטח הרגיש נורא השם כי הוא בחיים, אבל כן סיפר שגם פרדי היה יכול לברוח עם כל המשפחה, אבל הוא סירף. הוא אמר שעד שכל ילד תהיה בארץ, בפלסטינה, הוא לא עזוב את הילדים. הוא היה מחנך, מורה ספורט, והוא קודם כל פעל במכבי הצעיר, שם בצ'כיה, בפראג, הוא כבר נתן, הוא כל הזמן נתן תקווה לילדים. הוא עבר לטרזיינשטאט ואחר כך לאושוויץ. לאושוויץ הוא עבר עם המחנה, המשפחה. וכל מה שאני יודעת עליו, זה אני יודעת דרך אנשים כל כך מקסימים שהכרתי בשנים מאז שאני בארץ, שפגשתי ושסיפרו לי, וכל אחד אומר, אני בחיים בגללו, כי הוא ידע לתת תקווה. הוא היה בן אדם מאוד, במראה מאוד ארי, והוא ניצל את זה בשביל כל הזמן, גם בטרזיינשטאט וגם באושוויץ, להשיג עוד ועוד דברים בשביל כל הילדים. הוא גם לימד את כולם שלהישאר בחיים זה להישאר בריא. אז הוא ביקש מהם להתרחץ בקור, לא חשוב מה, והוא דאג לתרבות, והוא דאג למילה טובה. הוא גם הציעו לו להיות כמו שהוא סירף, הוא לא רצה. ובכל זאת, הוא אפילו ממנגלה יכל לקבל קצת יותר מקום בשביל הילדים, שהוא כל הזמן שמר עליהם, עד סוף החיים. יש אנשים שאומרים שהוא התאבד. תרצו שהוא, בגלל הכושר המנהיגות שלו, יכין איזה מרד, והוא ביקש קצת לחשוב על זה, אבל לפי הדברים של דיטה קראוס, שהיא יודעת ממקור הרופאים, נתנו לפרדי יתר, אני יודעת, כדורי הרגעה. הוא לא נפטר מזה, אבל הוא גם לא התעורר, וכנראה ככה, מעט מאוד זמן לפני השחרור, הוא עם כל הילדים שלי, שהוא לא רצה לעסוק אף פעם, הלך לתאגזים. אני מאוד מאוד רוצה להודות לאברהם חולי, שדחף את הסיפור הזה קדימה, ובמיוחד לבני ברית, שכל כך נותנים כבוד לאלה משלנו,
שהיו שם ו... ונתנו תקווה. תודה רבה לכולם. תודה רבה, רחל. הייתה פעילה ציונית ומנהיגה של קבוצת העבודה בברטיסלבה, אחת מקבוצות ההצלה היהודיות המוכרות בתקופת השואה. פליישמן נעצרה ב-15 באוקטובר 1944 ונרצחה באושוויץ 3 ימים מאוחר יותר. יישא דברים האחיין אברי פישר. דודתי גילי פליישמן, אחותו הבכורה של אבי, ילידת 1892, אני זוכר מימי ילדותי, מגיל 7 לערך עד גיל 9, בתקופת השואה בברטיסלבה, בירת סלובקיה, שהייתה גרורתה מרצון של גרמניה הנאצית. באותם הימים גורשו כבר קרוב ל-60 אלף מתוך כ-90 אלף יהודי סלובקיה למחנות המוות בפולין. היות שאבי היה רופא ונחשב חיוני למדינת סלובקיה, משפחתנו הייתה באותו זמן עדיין מוגנת מפני גירוש. אני זוכר את פגישותה עם דודתי גיזי במשרד שלה בבית הקהילה היהודית, בבית שלנו, בבית משפחת פישר, ובדירתה הצנועה, בה התגוררה יחד עם אמא סבתי. היה זה אחרי שדאגה להעלות לארץ ישראל את שתי בנותיה, ולאחר מות בעלה, יוסף פליישמן, ממחלה. באותה תקופה ידעתי שהיא עסוקה מאוד, אך מן הסתם לא הייתי מסוגל להבין את אשר עשתה. הייתי בסך הכל ילד בגיל שהזכרתי. רק בשנים מאוחרות יותר שמעתי אודות פעולה מפי הוריי ואנשים אחרים שהכירוה, ולמדתי ממחקרים שונים אודות עמידתה יחד עם הרב וייסמנדל, בראש גוף מחתרתי למחצה שכינויו קבוצת עבודה. עוד לפני כן הייתה גיזי פליישמן מעורבת במאמצי ההצלה של פליטים יהודים. מ-1938 מאוסטריה, ולאחר פרוץ מלחמת העולם השנייה מפולין. קבוצת העבודה קמה ב-1942, כשגירוש היהודים היה בעיצומו. פעילותה בראשות גיזי פליישמן התמקדה בניסיונות ליצירת קשר עם המגורשים לפולין, במאמצים אל מול השלטונות להפסקת הגירוש, לרבות מתן שוחד לאנשי מפתח, בשיגור מכתבים נואשים לאנשי קשר בשוויצריה ובאיסטנבול ובהם בקשות לסיוע כספי, בהעברתן לעולם החופשי של ידיעות מפורטות, אודות מחנה השמדה אושוויץ ועוד. באוקטובר 1942 הופסק גירוש יהודי סלובקיה. עקב כך, יזמו וייסמנדל וגיזי פליישמן את תוכנית אירופה, שנועדה לנהל מסע ומתן להפסקת גירוש היהודים מכל הארצות שבשליטת גרמניה, בתמורה לסחורות שיסופקו לגרמניה. מסיבות שונות, תוכנית זו לא יצאה אל הפועל. מן הראוי לציין כי היו בידי גיזי לפחות שתי הזדמנויות להימלט לארץ ישראל, גם לארץ ישראל וגם לארצות אחרות, אך היא סירבה לעזוב את תפקידה, בו ראתה את משימת חייה. גירוש שארית יהודי סלובקיה התחדש בספטמבר 1944, לאחר השתלטותה בפועל של גרמניה על סלובקיה. הניסיונות של גיזי וחבריה להציל את כל מי שניתן, עלו בתוהו. מול אמונתה ואמונת חבריה, וכוחם למנוע את הרע מכל, ניצב מנגנון משוכלל של זרועות גרמניה הנאצית, ואלה פעלו ללא רחם. רוב חברי הקבוצה נאסרו והובאו למחנה הריכוז פרד. ב-17 באוקטובר 1944 גורשה גיזי לאושוויץ בצירוף סימון ראשי התיבות R.U. שפירושו אין להחזר אותה למקומה. עם הגעתה למחנה הובלה נשר לתא הגזים ושם נרצחה. לא כאן המקום להביא את, את ניתוחיהם של חוקרים אודות פעילות קבוצת העבודה, אבל הכל מעלים על נס את מאמצי ההצלה של גיזי פליישמן, את אומץ ליבה, רואים בה גיבורה ממש. אני נושא בגאווה את זכרה ועושה במיטב יכולתי להעבירו לדורות הבאים במשפחתי. ואני בהזדמנות זאת רוצה להודות לאלן שניידר, לחיים רוט, לכל הפעילים בארגון בני הברית ובקרן הקיימת על מפעל מפואר זה. תודה. אברי, תודה רבה. נותרו לנו עוד
ארבעה מצילים שנרצה לציין אותם ולשמוע אודותם בשידור הזה. לנה קיכלר חיה תחת זהות ארית שאולה בוורשה הכבושה והצילה תאומים מהגטו ומסרה אותם למוסדות קתולים. תישא דברים הבת שירה תורן. אני רוצה, ראשית אני רוצה להודות לאלן שניידר ובני ברית על הענקת האות המציל היהודי לימי לנה קיכלר זילברמן. במיוחד בשנה זו, יום השואה והגבורה הנוכחי הוא כמו לא שהיה בעבר. אני בתה הביולוגית של לנה קיכלר ומרדכי זילברמן. הוריי נפגשו בארץ בשנת 1950, אחרי שלנה הביאה את הילדים לארץ. גדלתי עם 100 אחים ואחיות, וסיפור על הצלת הילדים ליווה אותי כל חיי. כילדה ונערה לא הבנתי את כוחה של אמי, אך כמו שהשנים חלפו, אני מבינה ומעריכה את מפעלה של לנה. הרבה פעמים שואלים אותי, מאיפה היה לה המוטיבציה והיכולת להציל את הילדים? לנה הולדה בפולין ב-1910, בעיירה קטנה בשם ויאליצ'קה, ליד קרקוב. היא הייתה הבת הבחירה והיו לה 6 אחים ואחיות. כבר מגיל צעיר, היא הראתה יוזמה ויכולת לעבוד עם ילדים. הייתה לה השכלה פסיכולוגית. כשפרצה המלחמה, היא הייתה נשואה, בעלה עזב אותה ואיבדה את ביתה התינוקת, הוריה נלקחו, ואחותה האהובה נרצחה. היא כותבת בספרה 100 ילדים שלי, שהיא הייתה עבודה ובודדה, ומרגשות אלו צמחה היוזמה והיכולת לעזור לאחרים. מבצע ההצלה של לנה התחיל בגטו, שהיא הבריחה תינוקות בתוך המעיר שלה, והפקידה אותם במנזר בעיר. אבל מסע ההצלה התרחש בסוף המלחמה, שהיא אספה מעל ל-140 ילדים יתומים, שמצבם הפיזי והנפשי היה קשה ביותר. ייסדה את בית הילדים בעיירה זקופנה, ומשנת 42 ועד 49, נפלה בהם, שיקמה אותם והחזירה אותם לחיים. לנה עבדה עם ילדים כל חייה. היא הקימה תחנה טיפולית בגבעתיים, היא עבדה כפסיכולוגית, כתבה מספר רב של ספרים, וקיימה הרצאות בכל הארץ. בהרצאות של לנה בפני קהל, היא סיפרה את סיפורם האישי של הילדים, ותמיד הקדישה את המאבק והגבורה של כל ילד, בעצם הישרדותו בימי השואה. ילדים יתומים שכל משפחתם נספתה בשואה, נלחמו פיזית ונפשית כדי לשרוד. לנה דיברה על הגבורה האישית יותר מעל השואה. ואכן בימים קשים אלו, שכל העולם מבודד בביתו, ויש הרבה סבל וחולי, אני מוצאת את עצמי חושבת על אמי יום-יום ושעה-שעה. אני חושבת על האומץ שהיא גילתה, והערכים של אהבה וחמלה על הזולת, ואני מקווה שאוכל ללמוד ממנה בדרכי שלי. תודה רבה לכולם. תודה רבה שירה. מוסא ועודד עבדי, שהקימו את רשת מרסל. היו זוג רופאים יהודיים שהצילו 527 תינוקות ובני נוער יהודיים בשנים 1943 עד 1945 על ידי הסתרתם במוסדות קתולים ובבתים נוצריים בסיוע הבישוף של העיר ניצה בדרום צרפת, פול רמונד, שהוכר כחסיד אומות עולם. עקב הלשנה, עודד נאסרה ואונתה, אך לא גילתה דבר. היא נשלחה לאושוויץ ובלגן מלזן, משם שוחררה באפריל 1945. תישא דברים, האחיינית גילה יחזקאלי. אני אספר בקצרה את הסיפור שזכיתי לשמוע מפה, שסופר בצפיות ובכאב. עם פלישת הגרמנים לצרפת, מוסא, דוקטורנט בסורבון, ועודד רופאת הנדיב. מישהו עושה רעש. נתקזו בפיס שבדרום צרפת אשר הייתה תחת שלטון ממשלת וישי. יום אחד, טרם כניסת הגרמנים לביס, ראה מוסא על הטיילת, מיליציה צרפתית, מכה למוות, אישה צעירה לעיני בני הפעוט. זו הייתה נקודת המפנה בה החליטו מוסא ועודד, לא ישתקו ומתרחש אלא יעשו מעשה.
מוסה פנה לעזרת הבישוף של ניס, ושני כאמור זוכה בהמשך לתוך חסיד אמות עולם, וביקש את עזרתו בהקמת רשת להצלת ילדים יהודים. הבישוף סוכנה ונענה לו, הוא העניק לו מוסד המעונו, תק למוסה פרדת קשורים בשמות יהודים, הם עובדים, הם עובדי הממסד הקתולי. תודה רבה. יש לי אפילו... אני לא ראיתי את עצמי. שומעים מישהו, בבקשה להיות במיוט. על פיהם הם עובדי הממסד הקתולי כדי שיוכלו לנוע בחופשיות. שמו של מוסה במכתב זה היה מרסל, ומכאן שמה של הרשת. הם יתרו יחד מקומות מסתור במנזרים, כנסיות, בתי ספר ומשפחות נוצריות, וקיבלו את הסכמתם להסתיר ילדים יהודים. לאחר שלושה חודשי פעילות, בספטמבר 43, עם כניסת הגרמנים לדרום צרפת, החלו בני הזוג לאסוף ילדים יהודים, ולמקמם במקומות המסתור שהוכנו מראש. לילדים הוכנה זהות בדויה כקתולים והם אומנו להפנים זהות זו. הילדים צוידו במסמכים מזויפים שהוכנו בסיוע הבישוף. עבור כל ילד הוכנה כרטיסייה מפרטת את פרטיו האמיתיים ואת פרטי זהותו הבדויה, כדי שניתן יהיה אחרי המלחמה לאתר את משפחותיהם. מוסה היה אחראי בעיקר על הצד הלוגיסטי וגיוס כספים, עודד שירה בין המקומות המסתור של הילדים, הביאו להם אוכל, ממתקים, מכתבים מההורים ובעיקר אהבה. מוסה ועודד היו תחת סכנה מתמדת, והם נאלצו בהזדמנויות שונות להימלט ולהסתתר. הגרמנים הציעו פרס כספי למי שימסור מידע ויוביל לתפיסתו של מוסה, והוא נאלץ לא פעם להימלט ולהיות בתנועה מתמדת. באפריל 1944 נעצרה עודד על ידי שוטרי המיליציה הצרפתית. היא נחקרה בתנאים קשים, אך לא הסגירה כל פרט, הקשור ברשת ההצלה. היא נשלחה לאושוויץ, וגם שם המשיכה להציל יהודים בזכות היותה רופאה. היא שעתה באושוויץ עד אפריל 1945. בין ספטמבר 43 לבין אוגוסט 44, מועד שחרורה של ניס מהגרמנים, הפכה רשת מרסל לאחת מרשתות ההצלה המוצלחות של ההתנגדות הצרפתית. הזוג המופלא הזה, צעירים תחת סכנת חיים יומיומית, פעלו על דעת עצמם מתוך הקרבה, נחישות, נאמנות ומסירות, והצילו באמצעות מנגנות רשת מרסל 527 ילדים בפרק זמן של כשנה. חלק מהילדים ניצלו באמצעות הסתרתם וחלקם באמצעות הברחתם לשוויץ וספרד. מתוך כל הילדים שהוסתרו נתפסו שני ילדים בלבד. אחרי המלחמה הם נישאו וגרו בפריז. מוסה היה למבקר תיאטרון וסופר, הוא כתב שלושה ספרים, מתוכם שניים על יהדות דמשק, ועודד הייתה רופאה במערכת הבריאות בפריז וכתבה ספר על השואה. מוסה ועודד מעולם לא סיפרו את סיפורם עד שנת 1995, סם סיפרו בכנס של ילדים מוספרים בפריז את הסיפור. אני רוצה לקרוא קטע מאוד קצר של הנאום שתרגמתי מהנוסח המקורי שהיה ברשותי. מי הוא ילד מוסתר? זה ילד בסכנה, ילד שנזקק לעזרה מאחרים, ילד שנשקפת לו סכנת מוות. על כן אני מבקש מכם, בבקשה, הביטו סביבכם, חשבו על ילדים ברואנדה וסומליה במדרכות מנילה. אלו ילדים מוסתרים. אתם חייבים להם לעשות משהו. עשו מעשה. אם אין לכם לעשות עבורם, אז קראו בקול גדול, זעקו. אל תסכימו לכך שבעולם ילדים יוכלו להיהרג מספר קילומטרים מביתכם. דברו, זעקו, צרחו, אל תתנו מקום לפני השואה. נראה לי שהמילים האלה מתאימות היום יותר מתמיד. ולסיום, אני כמובן רוצה להודות לבני ברית על שמצא לנכון להפנות זרקור על אותם יהודים שסיכנו את חייהם למען יהודים אחרים. תודה רבה לבני ברית ותודה רבה על האות. תודה רבה גילה על הדברים המרגשים. אחרונה ברשימת המצילים שאנחנו מבקשים לציין היום היא הלן קזיס בן אתר, עורכת דין הראשונה במורוקו, שיסדה את הוועדה לסיוע לפליטים זרים בקזבלנקה תחת משטר וישי, ועסקה בפעילות מחתרתית להצלת יהודים. יישא דברים דוקטור אריה ברנע, חבר תת הוועדה לאות המציל היהודי וחוקר יהדות צפון אפריקה בשואה. שלום חברים, מרצה בעברית אבל לא דוקטור. שנים ארוכות קשור גם לסיפור של יהודי צפון אפריקה בתקופת השואה. תודה רבה, אלן. הוריי ז"ל היו ניצולי שואה מפולין,
באופן אישי אין לי נגיעה לפרשה הזאת, אבל זה הפך להיות עניין אישי לאורך השנים. הלן קזס בן אתר הייתה אדם יוצא דופן גם ללא הקשר לשואה. אני מדגיש שבית אחד בדבריו של אלן, לא הלן אלא אלן שלנו עד 120, שהיא הייתה האישה הראשונה במרוקו שקיבלה את התואר עורכת דין. הייתה סנסציה גדולה מאוד. היא הייתה אשת ציבור, שאגב שמרה גם על שם נעוריה, גם זה עניין יוצא דופן. כן, כן. הגברת ביולי 1940 הקימה ועד פעולה בקזבלנקה, שתפקידו היה לקלוט יהודים שבורחים למרוקו, מגרמניה ומפולין. כ-20,000 יהודים ברחו לצפון אפריקה, ברחו על נפשם. העיר העיקרית שבתוכה נקלטו אלפים הייתה קזבלנקה, חלקם המשיכו את הדרך, חלקם לא. צריך לומר שהקהילה היהודית במרוקו לא חרבה בשואה, אין שואת יהודי מרוקו, אבל הנאצים באמצעות משטר וישי וגם במעורבות ישירה, טיפלו ביהודים האלה על פי הצעדים שאנחנו מכירים מקהילות אחרות. הם היו חלק מפרשת הרדיפה בשואה, מי שהגיע לצרפת נשלח למוות כמו יהודי צרפת. גברת בן אתר, מול השלטונות, קיימה פעולת רווחה בהשראת הצלב האדום ובחסות הצלב האדום, וזה נחשב לעניין כשר בעיני השלטונות, אבל קיימה גם פעולה מחתרתית. זיוף תעודות, הברחת יהודים ללא תעודות, איתור מקומות מסתור, בזה הצילה את חייהם מפני שאילו הוחזרו לאירופה, ברור מה היה קורה להם, וזה קרה ליהודים אחרים שהוחזרו לגרמניה או לארצות הרצח. והצליחה להונות את השלטונות, אם כי פעמיים הגיעו כדי לעצור אותה, הבינו בסופו של דבר שהיא מסדרת אותם, והצליחה בכל זאת להתחמק מן הדין ולהמשיך בפעילות של הצלת נפשות, ממש עד הרגע האחרון של המלחמה. לשידור הזה מקשיבה גם ביתה, של יד ימינה של הלן בן אתר, רחל בן שושן. הבת שמה מרסל אל מוזלינו, והיא ומשפחתה גם הצעירה יותר גדלה עם הדמות הגדולה הזו. אני חושב שלפרשה של הלן בן אתר יש השלכה גם על מערכת היחסים בין הקהילות והעדות בעם היהודי כיום. הנה אנחנו מגלים שהמכנה המשותף בין העדות השונות חזק מכפי שחשבנו. יישר כוח וכבוד רב לזכרה של הלן בן אתר. תודה רבה. תודה רבה, אריה. אני להודות לכל הדוברים ולהביע תקווה שנוכל לקבוע בקרוב מועד למסירת האותות כאן באנדרטת מגילת האש. כדובר האחרון ומסכם, אני מבקש להזמין את יובל אלפן, יושב ראש משותף של הוועד להוקרת גבורתם של המצילים היהודיים בשואה, ובנו של משה אלפן, מראשי המחתרת היהודית בהונגריה, ובעל אות המציל היהודי לנעול את האירוע. יובל, בבקשה. שלום, שומעים אותי, אלן? שומעים אותי? כן. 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 לפני 6 שנים, עמדתי ביער ירושלים ליד אנדרטת גבילי האש, איפה שאתה עומד כרגע, ובתוך טקס רב רושם קיבלתי את האות עבור אבי משה אלפן, שהיה אחד ממנהיגי מחתרת תנועות הנוער הציוניות בהונגריה, שהצילו רבבות של יהודים בשנת 1944, למבצעים מדהימים שלא אפרט אותם כאן. מדינת ישראל, באמצעות יד ושם, בחרה להוקיר את הגויים שהצילו יהודים, ולהעניק להם את עוד חסיד אומות העולם, ובצדק רב עשתה. אך משום מה, היא התעלמה, ואולי בחרה במודע, שלא להעלות על נס וגם להוקיר את היהודים שחירפו נפשם והצילו יהודים. ברצוני לצטט ממכתב שאסא קשר, פרופסור אסא קשר, כתב לנו לוועדה. הדעת אינה סובלת את ההבדל בין היחס לחסידי אומות העולם לבין היחס ליהודים בהקשר למאמצי ההצלה. מסוכנים ומתמידים של יהודים מפני מבקשי רעתם והשמדתם. לא יתואר שבנסיבות מסוימות עסקו יהודי אחד ולא יהודי אחד באותו מבצע הצלה יחד, תכננו יחד חירפו נפשם, יחד הצליחו במה שניסו לעשות ויהודים ניסלו בזכותם. האם יעלה על הדעת להוקיר את הלא יהודי שבשניים בדרכים רבות וטובות כנהוג ביחס לחסידי אומות העולם, ולעבור בשתיקה על חלקו של היהודי
באותו מאמץ הרואי. הבחנה כזו היא בעיניי בלתי מוסרית בהחלט. ועוד הוא כתב, גם היהודי שחירף נפשו בניסיון להציל יהודים, שפעל מתוך תודעת החובה להציל את בני עמו מידי המבקשים להשמידם, ראוי לכבוד ולהוקרה. השאלה אם מאמצי הצלה כאלה היו בגדר חובתם של היהודים, אינה מעלה ואינה מורידה. ראשית, הם גילו אומץ לב קיצוני. ממש חירפו נפשם למען זולתם. וכבר על כך הם ראויים להוקרה. ושנית, הם עשו זאת במקום שבו רבים מאוד לא עשו זאת, מטעם זה או אחר. הם בלטו בתוך הרבים שלא נהגו כמותם. וגם על כך הם ראויים לכבוד והוקרה. עקב מעמקנו להכרה באותם גיבורים מצילים, הסכימו ביד ושם לבחון את גישתם לנושא. נפגשנו איתם בשנים האחרונות מדי 3 חודשים, ואנו מנסים יחד להעלות את המודעות לאותה תופעה מופלאה, שרוב הציבור בארץ ובעולם לא מודע לה בכלל. אני חושב שיש התקדמות ניכרת לנושא. עצם העובדה כי השנה, כנושא המרכזי של יד ושם בטקס יום השואה והגבורה, נבחר להיות על יהודים מצילי יהודים, אומר דרשני. אנו מספרים סיפור של גיבורים אמיתיים שקידשו ופעלו ונלחמו על החיים של אחיהם היהודים. וזהו כבוד גדול להיות חלק בטקס הענקת אות המציל היהודי. תודה רבה לכם. יובל, אני מודה לך מאוד, גם על שיתוף הפעולה, ומסיים בכך את השידור המיוחד שלנו. ביום השואה והגבורה, תש"פ.